אז מה אם אנשים לא מקשיבים לי? אז מה אם איש אינו רוצה לראות? נכון שלפעמים זה לא נעים לי, אז מה? שטויות. עמוק בתוך הלב אני יודעת, ישנו מקום שלא מצאתי עוד, מקום קסום אחר בו איש לא ממהר, עם אנשים טובים ששומעים ומקשיבים, מקום כל כך שונה בו איש אינו שונא, כולם שם מחייכים אפילו המלאכים, ושם אני אמצא לי בוודאי אולי אולי אמצא שם מישהו שיקשיב לי, מישהו שאוכל איתו לבכות ולשמוח, אבנה איתו ארמון בחול, נראה את העולם כחול, יש ודאי מישהו כבר היום הזה יגיע, אמצא עוד אוצרות גם בשבילו, וכשיגיע כבר אוציא את האוצר, והוא יוכל לבחור נוצה אולי כפתור, בינתיים מחכה בסבלנות אין קץ, ולא אומר בכלל מדוע ואבל, אבל רק שאלה אחת ודל, מתי? מתי אמצא כבר מישהו שיקשיב לי, מישהו שאוכל איתו לבכות ולשמוח, אבנה איתו ארמון בחול, נראה את העולם כחול, יש ודאי מישהו שוודאי מי ש...